להתחיל? כן, הכל בסדר. היום ט"ו בשבט, תשע"א, 4 בפברואר 2015, אנו מראיינים מטעם תולדות ישראל את חברנו אהרון ידלין בביתו בקיבוץ חצרים. מראיין יגאל וילפנד, צלם ארבל רום. אהרון, סיימנו בפעם הקודמת שאתה מסיים את פעילותך כמזכיר התנועה הקיבוצית, עוד בלי הקיבוץ הארצי, ב-89. התנועה הקיבוצית המאוחדת. כן. האיחוד של... האיחוד והמאוחד. כן. ואתה חוזר הביתה כרגלך לאיזושהי תקופה של מזכירות. נתעכב על שנת, ראשית שנת 91, מלחמת המפרץ. מה אתה זוכר, איך הקיבוץ מתמודד עם זה, איך אתה מתמודד? לא כל התקופה בין תפקיד לתפקיד אני מזכיר, כי כן. בחצרים תקופת המזכירות היא קצרה יחסית, אבל בין היתר זה גם תקופה של מזכירות, והיא באמת מתרחשת בתקופת מלחמת המפרץ. אני זוכר שהיה לי תפקיד של מרגיע קיבוצי. היו מרגיעים לאומיים בטלוויזיה, ואני הייתי המרגיע של הקיבוץ, כי בכל זאת הטילים יכלו להגיע לכל מקום בארץ, והיה צריך להיערך, חילקנו מסכות, חיזקנו את החלונות כדי שהזכוכיות לא תתנפצנה לכל עבר, והיה צריך לקבוע סידורים איפה הילדים, לאן הילדים רצים במקרה של אזעקה. כך שהשנה הזאת היא באמת זכורה לי בתוקף מלחמת המפרץ, ומטח הטילים. היו באמת שנות מזכירות הפנים שהשאירו את חותמם, או בגלל משבר המלח, או בגלל מלחמת המפרץ. אני אצטרך באמת לשתות משהו. אף טיל לא נחת בחצרים, והתקופה הזאת עברה בשלום אצלנו. טוב, אחרי מספר שנים של התנחתה, מה אתה עושה כשאתה לא מזכיר? מה אתה... כשאני לא מזכיר אז אני עובד. איפה? בכל מיני עבודות, או בנוי, או בחדר האוכל. היו תקופות שעבדתי במחסן תערובת. זה למדתי בהכשרה בגניגר. כן, כשעבדתי עם אחראי למחסן תערובת, שהוא היה איש אקדמי ועשה את המהפך, נקרא לזה הציוני חלוצי, מעבודה אקדמית לעבודה פיזית, לעבודת כפיים. וכפיזיקאי הוא גם לימד אותי איך מטפלים בסקים ששוקלים 100 קילו, אם לא למעלה מזה. וגם בחצרים, מדי פעם, כשעוד עשו את התערובת בעיתים ולא במערבל, אז הייתי עובד במחסן תערובת. אבל לרוב זה היה נוי, חדר אוכל, הייתה תקופה שהייתי נהג בית. ‫עושה את הקניות של הענפים השונים ‫בבאר שבע. ‫כן, ואז ב-92 אתה... ‫ב-92 מדברים איתי בתנועה ‫שאני אצא לפעילות ‫בתנועת העבודה הציונית העולמית. ‫זה מביא אותי לסוגיה ‫של המוסדות הלאומיים.
יש לנו מוסדות מדינתיים של מדינת ישראל, כנסת, ממשלה, בתי משפט, ועדיין התקיימו, זה שנות ה-90, מוסדות לאומיים, דהיינו ההסתדרות הציונית העולמית, הסוכנות היהודית, שכידוע בנויה פריטטית מנציגי ההסתדרות הציונית ומנציגי המקביות בעולם. המקבית היהודית המאוחדת בארצות הברית, וקרן היסוד בשאר ארצות העולם, מאוסטרליה ועד קנדה. וכמובן, קרן הקיימת לישראל, שהיא בעלת הקרקעות שנרכשו על ידה. האינטרס של התנועה הקיבוצית בפעילות במערכת של המוסדות הלאומיים נבע בראש ובראשונה מהעובדה שהיו לתנועה הקיבוצית תנועות נוער עולמיות. היו וישנם. כן, היו וישנם, וכמו שהתנועה הקיבוצית הייתה לה עניין בתנועות הנוער בארץ, ופעלנו בשעתו לתקציבים לתנועות הנוער בארץ, וליחסים מסודרים עם מערכת החינוך. דיברנו על המשבר עם בן גוריון, שטען, מה אתם מכניסים לי את כל תנועות הנוער המפלגתיות לבית הספר, לאחר שחוקקנו חוק חינוך ממלכתי, שמנתק את החינוך ממפלגות. בחוץ לארץ באמת היה לתקם, היו תנועות ברחבי הגלובוס כולו, הבונים דרור, חלוץ למרחב, עוד שרידים של המכבי הצעיר שהגיע בשעתו לחבר הקבוצות שהתמזגה בתוך התקם, בתוך התנועה הקיבוצית המאוחדת. וכדי לקיים את השליחות וכדי להביא קבוצות של חניכי תנועות הנוער לארץ, לאולפן או למכון למדריכי חוץ לארץ, היו דרושים אמצעים. עכשיו, בהסתדרות הציונית הייתה כביכול מערכת דמוקרטית. כל 4 שנים קונגרס, קונגרס ציוני עולמי שכבר מתכנס בישראל, ויש בו ייצוג של התנועות הפוליטיות האידיאולוגיות. לא רק תנועות פוליטיות, היה גם ויצו, מי עוד היה לא מפלגתי? ארגון הספרדים. הדסה. שכה? הדסה. הדסה, נכון. הדסה כארגון ציוני מובהק. אבל רוב המשתתפים בבחירות לקונגרס הציוני היו התנועות האידיאולוגיות הפוליטיות הקשורות עם המפלגות בארץ. אז היה ליכוד עולמי, והיה מפ"ם עולמי, מרץ עולמי, והייתה תנועת עבודה הציונית העולמית. זאת אומרת, מפלגת העבודה וכל הקבוצות שקשורות איתה בעולם, תנועות הנוער בוודאי, אבל היו גם תנועות או ארגונים של מבוגרים מארצות הברית עד אוסטרליה, עד דרום אפריקה, בשמות שונים, אבל היו קשורים עם מפלגת העבודה בארץ. וכל המערכת הזאת של מפלגת העבודה בישראל, עם הקבוצות הקשורות איתה אידיאולוגית, עם תנועות הנוער, נקרא בשם תנועת העבודה הציונית העולמית. והיא שיחקה בזירה קודם של הקונגרס, ואחר כך בהרכב המוסדות השונים, הוועד הפועל הציוני שמתכנס כל שנה בין קונגרס לקונגרס, וההנהלה הציונית. וצריך לזכור, ההנהלה הציונית בחרה יושב ראש, שהוא היה גם בתוקף תפקידו יושב ראש הנהלת הסוכנות.
זה היה המשטר, שיושב ראש ההנהלה הציונית הוא גם יושב ראש הסוכנות. קראו לזה אוניה פרסונלית. אותו פרסונה הוא יושב ראש של שתי ההנהלות. עכשיו, הסוכנות, הודות להשתתפותן של המקביות, בעצרת הסוכנות, בחבר הנאמנים של הסוכנות, בהנהלת הסוכנות, היה גם כן מערכת ארגונית מאוד מסועפת, היא הייתה בעלת התקציבים העיקריים. ובאמת הסוכנות עסקה בעלייה, בהתיישבות ובחינוך. אז זאת הייתה המערכת, והשאלה הרצינית שטיפלתי בה, הייתי 10 שנים פעיל בתנועת העבודה הציונית העולמית. מאיזה תפקיד? בתקופה הראשונה, קדנציה של 4.5 שנים, היינו 2 יושבי ראש. הייתה איתי ג'ודי וידצקי, חברה שהייתה פעילה הרבה שנים בתנועת העבודה הציונית העולמית, בעצם רצתה להיות יושבת הראש, אבל אמרו, שמחה דיניץ מאוד רצה אותי, הוא היה יושב ראש הנהלה הציונית באותם ימים, והוא בא עם הרעיון שיהיו 2 יושבי ראש. בקדנציה השנייה, הייתי יושב ראש יחידי. עכשיו, השאלה העיקרית שהעסיקה אותנו הייתה, האם יש צידוק, ומהו, להמשיך לקיים אחרי 10 שנים של מדינת ישראל את המערכת של המוסדות הלאומיים. כידוע, בן גוריון, עוד בראשית הקמת המדינה, אמר אין צורך בהסתדרות ציונית. וגם לא התלהב מהסוכנות היהודית, אמר אני אשיג אמצעים למדינת ישראל על ידי, איך קראו לזה? המקביות? לא, המקביות היו הסתדרות ציונית. הוא ארגן הלוואה מיהודי ארצות הברית, איך קראו לזה? בונץ. הבונץ, כן. וביקש מהם סיוע, אבל אמר אנחנו נחזיר לכם את ההלוואות, ועשה מסע גדול של תעמולה כדי להקים מערכת שמימנה ישירות את ממשלת ישראל. אז השאלה הזאת כל הזמן עמדה על הפרק. איך אמר בן גוריון? ההסתדרות הציונית הייתה פיגום לבניין. כשהבניין כבר עומד על תילו והסתיימה בנייתו, מה עושים? מורידים את הפיגומים. לא משאירים את הפיגומים כשהבניין יהיה רב קומות כאשר יהיה עומד על תילו. הדעה הזאת לא התקבלה בשעתו, למרות עמדתו הנחרצת של בן גוריון, וכשאני נכנסתי לתפקיד בתנועת העבודה הציונית, התלבטתי בסוגיה הזאת. זה היה הנושא המרכזי שהתלבטתי בו, והגעתי לידי מסקנה שהיות ולא כל העם היהודי במדינת ישראל, באותם שנים אפילו לא הגענו למחצית העם בישראל בשנות ה-90, חשוב שתהיה מסגרת משותפת ליהודי ישראל וליהודי התפוצות. מסגרת של העם היהודי כולו. וקיבלתי את המבנה שהתגבש, שבתנועה הציונית, World Zionist Organization, יש מערכת דמוקרטית ובנויים על, בעיקר על תנועות אידיאולוגיות פוליטיות שקשורות עם המפלגות בארץ, אבל כמובן יש גם מקום לארגונים בלתי מפלגתיים. וחשבתי שגם המערכת הדואלית הזאת של תנועה ציונית מצד אחד,
ושיתוף בינה ובין המקביות מצד שני הוא נכון, כי על ידי זה רתמנו את הקהילות היהודיות. בתנועה הציונית זה לא קהילות, זה לא הפדרציות מה שנקרא, לא פדרציה יהודי ניו יורק או פדרציה יהודי קליפורניה. זה רק מי שבארצות הברית קשור עם המפלגות. אבל הסוכנות נותנת לנו קשר עם הקהילות. וזה גם מאפשר לנו לבצע את המשימות שאנחנו משאירים למוסדות הלאומיים. והן לא הופכות להיות נחלת ממשלת ישראל לבדה. אז מה הם המשימות? בעצם אמרנו ככה, בראש ובראשונה עלייה. ממשלת ישראל לא יכולה לעסוק בעלייה, להיכנס לארצות הברית או לצרפת ולארגן יהודים לעלות לארץ. זה לא מתקבל. אבל העם היהודי יכול. אז הסוכנות תמשיך לעסוק בעלייה. ותממן את הצרכים של העולים, תעזור למדינה בשיקון וכדומה. אחר כך ההתיישבות גם כן לא נגמרה. אז זה יעשה גם כן. המדינה אחראית לחקלאות הקיימת, והסוכנות היא אחראית להקמת יישובים חדשים. גם בשטחים? לא, אז לגבי השטחים זה מעניין. היות והמקביות לא יכלו לעבוד בשטחים, כי אז הם לא היו מקבלות פטור ממס על התרומה. כן. ואז המציאו את השיטה שבשטחים תעבוד החטיבה להתיישבות של ההסתדרות הציונית. פה נוצר הדואליות של מחקריה להתיישבות, שבונה התיישבות בנגב, בגליל, בערי ירושלים, ושל חטיבה להתיישבות שמקיימת את ההתנחלויות מעבר לקו הירוק, לפי החלטת ממשלת ישראל. המגמה של מפלגת העבודה והמערך הייתה מוגבלת לאזורים מסוימים שנותנים קצת יותר ביטחון. לתוכנית הלאומית. בתקופת שלטון הליכוד עשו התנחלויות גם בתוך תוכם של אזורים צפופי אוכלוסייה ערבית. אז המבנה הזה נראה לי נכון, הייתי פעיל בשכנוע הממשלה לשמור על המבנה הזה. רוב התקופה, אני חושב בעיקר בקדנציה, לא, רוב התקופה, היה רבין ראש ממשלה, לפני רבין ב-92 היה שלטון הליכוד. היה שמיר. כן, היה שלטון הליכוד. אבל גם שמיר וגם רבין שכנענו אותם לשמור על המסגרת הזאת. וכמובן, יחסי הכוחות בהסתדרות הציונית היו פונקציה של הבחירות לכנסת בארץ. אמרו, יש אחוז מסוים שהוא יהודי ישראל, והם מתחלקים לפי המפלגות, ובחול או שיש בחירות או שיש הסכמים. יכולה הקהילה היהודית להגיע לידי הסכם בין כל הקבוצות המפלגתיות לפי מספר הצירים שיש לצרפת, לאנגליה, לארגנטינה, יכולים להגיע גם להסכמות אם רוצים להימנע מבחירות. עכשיו, הקרן הקיימת, גם כן הייתה שאלה מה מקומה. היה כבר אמנה עם הקרן הקיימת שניהול האדמות יהיה על ידי מינהל משותף,
מנהל מקרקעי ישראל, שינהל גם את האדמות של קרן הקיימת וגם את אדמות המדינה, כולל אדמות, נקרא לזה רשות הפיתוח, אדמות שהן בבעלות ערבית, אבל הערבים הסתלקו. או סולקו. או סולקו. אז ניהול משותף הים, אבל קרן הקיימת קיבלה את דמי החכירה של האדמות שלה. ואנחנו אז הגדרנו, אני זוכר, אני אמרתי, קרן הקיימת יש לה שלושה צבעים. הצבע החום זה הכשרת הקרקע וטיפול בקרקע. הצבע הירוק זה משימת הייעור. והצבע הכחול זה מאגרי המים שבעזרת סחרים היו יוצרים את המאגר ומעמידים את המים לרשות החקלאים. אלה הם המשימות של הקרן קיימת. יחד עם זה, כמובן, הם מחפשים ידידי קרן הקיימת ברחבי העם היהודי. והם מקימים מחלקה לחינוך. זאת אומרת, הקרן הקיימת בתקציביה עוזרת לפעולה החינוכית ברוח הרעיון הציוני. עכשיו, הייתה שאלה מאיפה התנועה הציונית תממן את עצמה למשימות שבכל זאת נשארו לה. הארגון של העם היהודי, העזרה לתנועות הנוער, והופיעה מגמה חדשה, משימה חדשה, החינוך. חינוך היהודי בתפוצות. אם רוצים להילחם בהתבוללות, צריך ליצור מסגרות של חינוך יהודי, ולא רק חינוך ציבורי כללי, שמוציא את הדור הצעיר מהשייכות לעם היהודי. אז הטלנו בעצם את משימת החינוך על הסוכנות. אבל קרן הקיימת הוסיפה בכל מקום שקמו בתי ספר את הצד היהודי, הציוני, והמשיכו עם הקופסה הכחולה לאסוף כאילו תרומות לקרן הקיימת, אם כי זה לא היה כבר מקור חשוב ברגע שאתה לוקח דמי חכירה על אדמות בהיקף גדול. והעלייה הרוסית, איך היא נכנסה בפעילות שלך? אז העלייה הרוסית מומנה על ידי הסוכנות, וניסינו להקים ברוסיה, בברית המועצות, ארגונים יהודיים. אני זוכר שעשיתי סיור בערי רוסיה, נפגשתי עם קבוצות של בעלי השקפה ציונית, שכבר עכשיו היה להם סיכוי לצאת מרוסיה, והקמנו תאים של תנועת העבודה הציונית העולמית, כך עשו גם מפלגות אחרות. אבל באמת ארגון העלייה היה בעיקר מרוסיה, והוא דרש הרבה מאוד משאבים. אז זהו, זה המסגרת שהייתי מאוד בעד קיומה. מוסדות לאומיים, תנועה אידיאולוגית ציונית, הקהילות היהודיות תורמות לסוכנות, יש חלוקת עבודה, הסוכנות עלייה, התיישבות וחינוך יהודי בתפוצות, והתנועה הציונית, ארגון העם היהודי במסגרות ציוניות, חינוך ציוני, סיוע לתנועות הנוער הציוניות. אתה זוכר מאבקים בנושאים האלה? אני לא אגיד מאבקים, אבל
היו התלבטויות, היו דעות שונות. היה צריך לשכנע את רבין לשמור על, על המסגרות האלה. הייתה לו נטייה, נקרא לה בן גוריונית. אוקיי, כן. יש מדינת ישראל. אבל הוא מהר מאוד שוכנע שזה רק תורם, זה רק מחזק. איך היו הקשרים? זה עוזר אל הלובי היהודי בארצות הברית או באיחוד האירופי. איך היו הקשרים שלך עם רבין? היו טובים מאוד. זו הייתה הממשלה השנייה, אני לא הייתי חבר בה, הייתי חבר בממשלה הראשונה כשר חינוך. מי היה שר החינוך? היו אנשי מרץ, שולמית אלוני. נכון, התחילה שולמית אלוני, והיות והיא תקפה את הדתיים, אז התערערה הקואליציה. ורבין אמר לשולה, את עוזבת את החינוך, תהיי רק בתרבות. מאז יש הפיצול... היא נתנה לרובינשטיין. כן. מאז יש הפיצול בין משרד החינוך למשרד התרבות, שמאפשר יותר שרים, ורובינשטיין נכנס כשר החינוך. עכשיו, התפקיד היה בה הרבה עבודה. היה לנו משרד בירושלים, ששם הייתי בקשר עם, נקרא לזה, הפונקציונרים של התנועה הציונית והסוכנות. זה בעיקר היה דיניץ. מי היה הגזבר שלו? עוד עקיבא לוינסקי? יכול להיות. ‫אם הוא היה עוד בחיים. ‫לא זוכר מי היה גזבר, ‫כי גם הגזבר וגם היושב ראש ‫היו אוניפרסונלית ‫בתנועה הציונית ובסוכנות היהודית. ‫איך הסתדרת אחר כך עם נתניהו? כי לפי הדברים שלך, אתה תקופה... הייתי 10 שנים. כן, אז לפחות 5. מ-92 עד 2002, זה היו שני קונגרסים. אז לפחות בתקופה שעד שברק עולה ב-17 במאי 99, אתה 3 שנים לפחות עם נתניהו. כן, אבל תראה, הגענו להבנה, ‫בין כל התנועות הפוליטיות. ‫והמאבק היה בזמן בחירות, ‫אבל הגענו לנוסחאות מוסכמות. ‫למשל, היום התורמים ‫לא אוהבים את המפלגות הפוליטיות. ‫גם אז לא אהבו, ‫אבל איכשהו שכנעתי אותם. ‫הייתי פעיל מאוד ‫בעצרת הכללית של הסוכנות, ‫בחבר הנאמנים. ‫זה המון עבודה, כל שנה עצרת. ‫פעמיים, שלוש חבר נאמנים. ‫הנהלת הסוכנות שיש בה ‫לא רק נציגי התנועה הציונית, ‫והתנועה הציונית כשלעצמה, ‫והתנועה המיוחדת שלנו. ‫אבל סך הכול עבדנו, אני חושב, ‫ברוח טובה על בסיס ההסכמות העקרוניות ‫שמקיימים את המערכת הזאת. ‫מה שקורה בימינו זה סיפור אחר. ‫ביטלו את האוניה הפרסונלית. ‫היום יושב ראש התנועה הציונית ‫זה דובדבני, ‫ויושב ראש הסוכנות זה נתן שרנסקי, ‫כלומר, לא אותו אדם. ‫גם הגזברות הופרדה. ‫ימים אחרים. ‫כן, והיום התחזקו מאוד ‫המקביעות, ‫והתנועה הציונית כתנועה אידיאולוגית, ‫אז היהודים בגולה אומרים, ‫זה לא... ‫הוויכוחים שלכם בארץ ‫לא מחייבים שאנחנו נתחלק כן. ‫לפי אותם המפלגות. ‫אני רוצה לחזור ‫עכשיו עוד דבר מעניין. ‫כן. ‫היה צריך לפתור את בעיית ‫התקציב של ההסתדרות הציונית.
מאיפה התקבל את המימון. אז הגענו לידי הסכם עם הסוכנות, שהם נותנים נניח 10 מיליון דולר, למימון ההסתדרות הציונית בתור שכזאת. זה לא היה מספיק, ואז אני הלכתי על הרעיון שקרן הקיימת תתמוך בהסתדרות הציונית, תיתן לה תקציב מקביל לתקציב הסוכנות, כדי שאפשר יהיה באמת לעשות פעולה ממשית. אני מודה, אני הייתי גם בדירקטוריון הקרן הקיימת, לא הייתה לנו תחושה שיש לקרן הקיימת סכומים אדירים. ידענו שהקרן הקיימת יכולה לתרום בתחום הכשרת דרכים, בתחום הקמת פארקים, נניח בבאר שבע הולכים לעשות פארק ענק על נחל באר שבע עם אף תיאטרון גדול, והגורם העיקרי המממן היא קרן הקיימת לישראל. אבל כנראה שמשך הזמן הצטברו באמת סכומים גדולים, שאפשר לעשות משימות שהן לא בתחומי מה שאני קורא שלושת הצבעים. דרכים כן, יישובים בודדים, המדינה תמיד מפגרת, אז זה חלק מהתרומה כאילו ההתיישבותית של קרן הקיימת, של הכשרת קרקע והקמת יישוב על הקרקע. אז בסך הכל זה היה תקופה של שיתוף פעולה בין מפלגתי, וקיימנו מערכת של מוסדות לאומיים, והייתה באמת עלייה רוסית גדולה, ונשמרו כל תנועות הנוער. על השחיתות בקרן קיימת, ידעת אז לא, משהו? לא, לא ידעתי, ואני... לא, לא ידענו. למרות שהיה, היו רואי חשבון והיו מביאים תקציב, אני לא יודע, זה לא שחיתות אישית שלקחו לכיס, זה מעורבות בכל מיני פרויקטים כדי לקבל את התמיכה הציבורית של מפלגה זאת ומפלגה אחרת. אבל לא היה... לא, מה שצריך להגיד זה שהדירקטוריון של הקרן הקיימת בנוי על יחסי הכוחות של המפלגות בתנועה הציונית. והנציגות היא נציגות מפלגתית. היה לי פה איזה בעיה בסאונד, תשאל שוב את השאלה, רבי. כן. תתחיל מההתחלה עם השאלה שלך. יום רצח רבין, 4 בנובמבר 1995. ב-5, כן. איפה אתה? מה אתה מרגיש? אני הייתי בחצרים, אני הייתי... זה היה במוצאי שבת, נכון? כן. כן, היה לי שבוע עמוס מאוד. ולא נסעתי לעצרת, ידעתי שלא יחזרו שם אנשים, ושמעתי את זה ברדיו וקיבלתי הלם. וכמובן שלמחרת נסעתי לתל אביב, לדעת, אני לא יודע מתי אמרו שאין תקווה. היה עוד שלב ש... לא, זה היה... זה היה מיד במוצאי שבת, כן, ידעו כן. שהוא הלך לעולמו. ב-11:30. בלילה, כבר. כן. אז אוקיי, אבל הלכתי לראות את לאה והמשפחה. אני לא יודע מה אמרתי ברעיונות שדיברנו על רבין עוד בממשלה הראשונה, שרבין הוא קרוב משפחה שלנו. הסבא שלו והסבא של אשתי, עדה, כן, זה סיפר היו אחים. מרדכי בן הלל הכהן ויצחק קגן היו אחים. יצחק קגן הייתה בת רוזה, שהתחתנה עם נחמיה רבין והולידה את יצחק. ולמרדכי בן הלל היה בן, בין היתר, ששמו דוד הכהן. כן. זאת אומרת, זה היה בשבילנו גם אסון...
משפחתי. היה אסון משפחתי, וכמובן מיד נוצר הקשר עם לאה ועם רחל, אחותו של יצחק שחברה בקיבוץ מנרה, והייתי גם מעורב בשאלה מה קורה עכשיו, מי יהיה המועמד שלנו להוביל את המפלגה גם לבחירות הבאות. היה די ברור שזה יהיה שמעון פרס. תמיד היה צריך לבחור ביניהם עוד לקראת הממשלה של 74 ולקראת הבחירות שלא ניצחנו בהם. 77. כן. אבל הפעם היה ברור שפרס מחליף את רבין, כמו שהוא החליף אותו כשהוא התפטר על רקע חשבון הבנק שלה בארצות הברית. אז זה עוד היה בתקופה שהייתי פעיל בתנועת עבודה הציונית העולמית, והייתי חבר במוסדות המפלגה. אולי לא אמרתי, זה הפעם הראשונה שאני כצבר הייתי בקשר עם העם היהודי לתפוצותיו. מה שהיה תמיד ידע תיאורטי, ידע היסטורי, הייתי ממש נוסע להיפגש עם בני ברית שלנו, להיפגש עם ראשי הפדרציה הציונית שכללה את כל המפלגות, כך קראו לזה, לארגון הציוני הטריטוריאלי קראו פדרציה. והייתי מבקר בבתי כנסת, והייתי מבקר בבתי ספר. אני זוכר איך התרשמתי מהחינוך היהודי בארגנטינה. ממש הקימו מערכת יוצאת מן הכלל. כן. אז הייתי מאוד עסוק, כי כשחזרתי בנסיעה היה צריך לממש את המסקנות ולדאוג לניהול השוטף. ולהיות מעורב כמובן גם בעניינים הישראליים. אז 95 עוד המשכתי עד 2002. כן. היחסים שלך עם בנימין נתניהו, התקופה שהוא היה ראש ממשלה, מ-96 עד 99. אני לא חושב שהיו יחסים אדוקים. אני עבדתי עם החברים, עם חברי תנועת החירות או הליכוד, שהיו פעילים במוסדות הציוניים. והיה למשל פעיל, מה שמו? זה היה מאוד נעים לעבוד איתו. אני שוכח שמות. פעיל שלהם? שלהם, כן. שהיה פעיל בתנועה הציונית ובקרן הקיימת. האיש מאוד טוב. לא עוד. אבל אתה אומר שעם נתניהו לא היה לך איזה... לא. שיג ושיח. לא היה צורך. אנחנו הגענו להבנות בתוך ההסתדרות הציונית. כמובן הוא קיבל את כל הכבוד. כשהיה קונגרס ציוני, עובד פול ציוני, הוא היה מופיע כמו שרבין הופיע לפניו. שמרנו על הקשר של המנהיגות הישראלית עם העם היהודי. ואני חושב שזה הצדיק את עצמו. עם ברק, איך היה? כן, ברק היה סך הכל טירון יחסית. הוא קיבל את העמדות שלנו. אני הייתי עלו איזו תקופה במשמר השרון, מדריך של הכשרה צעירה, הכשרה בגיל צעיר. כן? כן, ואז עוד היה ילד. מאוד התלהבתי מזה שברק הגיע לרשות הממשלה,
עם הרעיון של ישראל אחת, בסדר, אני אומר. ואיך אתה מפרש את, ה... את השנה וחצי שלו, ואתה, לא יודע אם לקרוא לזה כישלון, אבל את האכזבה. הוא הפסיד את הבחירות, נכון? כן, בשישי במאי 2001. 2001. בשישי בפברואר 2001. 2001. זאת אומרת, הוא היה סך הכל שנה וחצי, קצת שנה ושבעה חודשים. ואז שוב פעם נתניהו עלה, נכון? כן. כן, זה היה מצער. תראה, תמיד שינוי ביחסי הכוחות השפיע על הקונגרס הציוני. אז היו חילופי תיקים וחילופי עמדות. עכשיו אני שואל מעבר לקונגרס הציוני. אתה גם איש שמלווה כל הזמן את מפא"י, אחר כך מפלגת העבודה, אחר כך המערך. מבחינה זאת... כן, לא היה לי בעיות. היה לך קשר אישי עם ברק? כן, אבל זה קשר אישי. לא הייתי יושב אצלו כיועץ קבוע. אבל אם הייתי זקוק לתמיכה ממשלתית או להתייעצות בנושא זה או אחר, אז לא היה קושי להגיע אליו. הוא היה צעיר ואני הייתי כבר... ותיק יחסית, באמת, אבל היה באמת עצוב שלקראת סיום התפקיד שלי, הממשלה עברה שוב לליכוד. אבל מה שמו, איש תנועת החירות? ניזכר בהפסקה. עם פרס איך אתה? רגע, פרס היה... פרס היה... הוא היה... ב-95 היה תקופה. הוא היה תקופה קצרה. קצרה מאוד. ב-95. אבל היחסים בין פרס לרבין, אתה העדפת את רבין? אני העדפתי את רבין, כן. כשרבין התפטר, חלילה... נרצח, היה לי ברור שזה פרס. אבל לא היה לי בעיות לקיים איתו דו-שיח. הוא בסתר ליבו, אני חושב, כעס עליי. למה? שלא הלכתי איתו, שהעדפתי את רבין. אבל הוא שיחק אותה, בעיקר כשהוא הגיע, בכל זאת, להיות ראש ממשלה. גם בממשלת הליכוד הלאומי, הוא היה שנתיים ראש ממשלה. וגם כשרבין נרצח, אז הוא קיבל את ההנהגה. זה שהוא הפסיד את הבחירות, זה אכל אותו. אבל זה לא קרה בגללנו, אנחנו היינו רתומים כולנו למערכת הבחירות הזאת. משום מה הצליחו להשמיץ אותו. ונוצר בציבוריות איזה אנטי פרס, מה שעבר לחלוטין בזמן הנשיאות. כן, זה תוקן. מעניין. כן. אז עכשיו ב-2002 אתה מסיים את התפקיד, חוזר הביתה עוד פעם? כן. לאיזה תפקיד? אני לא זוכר אם עוד הייתי עוד פעם מזכיר פנים. או שזה כבר... ‫היה גיל של פנסיה, לא? ‫אתה ב... ‫-26 עד 2000, זה נותן 74. ‫אז הייתי 76 כבר. ‫לא, זה נותן 64. ‫מ-26? ‫-אה, 70, כן. ‫זה כבר 74, זה כן. כבר מקובל ‫בתנועה הקיבוצית. ‫-כן, כן. ‫אני חושב שזה מזמן. טעות. ‫מכירים בך כפנסיונר. ‫-מ-67. ‫וכבר לא מסדרים אותך לסידור עבודה, ‫ואתה אפילו פטור מתורנויות. ‫ואז אני בעצם מתחיל להיות ‫פנסיונר פעיל
מחוץ לקיבוץ בגופי חינוך, תרבות והנצחה. כן. תמנה אם אתה מסוגל, כי אתה באיזה 10, אני חושב. תציין אותם. לציין אותם? תציין אותם ונשאל על כל אחד איזה כמה מילים, כמה משפטים. נתחיל ב... כן, תתחיל אז... אתה. מה הכי חשוב בעיניך? אני לא יכול להגיד הכי חשוב, אבל ששם אני מטביע חותם כיושב ראש. כן. זה מצד אחד מוסד ביאליק, שזאת הוצאת ספרים מיוחדת במינה. היא לא פועלת על פי שיקולים של שוק, אלא אנחנו מקיימים ועדות של אנשי מדע, שהם מחליטים איזה ספר יצא במוסד ביאליק. ויש לנו ועדה לספרות יהודית, וועדה לספרות כללית, וספרות כללית זה הגות כללית. וספרות יהודית זה מהמורשת היהודית לדורותיה. ויש ועדה לספרות עברית. יהדות זה בר אשר, ספרות עברית זה דן מירון. וספרות כללית זה שולמית שחר. אבא קומר יצא בספרות ה... כן. באמת בספרות העברית הוצאנו את כל כתבי של שלושה גדולים שגם סימלו מגמות שונות. אז זה אורי צבי גרינברג, כן. 13 כרכים של שירה, ספר של רישומים ו5 כרכים של פרוזה. בשירה הוא באמת מעל ומעבר. כן. ודן מירון, שלא היה רוויזיוניסט, כן, ערך את זה. עשה פה מלאכת קודש. והחלטנו גם על פי הבקשה של המשפחה והאמצעים שגייסו גם להוציא את הפרוזה, שזה דבר נורא. הוא היה מקלל את המנהיגים, סנבלטים, כן. ואמרנו, אוקיי, זה יהיה גם הפרוזה. על טל ועל מטר, על משמר העמק. כן, כן. אז זה אורי צבי גרינברג. אחר כך זה אבא קובנר. כן. השומר הצעיר, הכותב הנגדי. הוצאנו איזה 5 כרכים של אבא קובנר. אני רואה 6. 6 אולי. והשלישי זה חיים גורי. יש לך פה 3 זרמים, וחיים גורי גם כן את כל שירתו וגם חלק מהפרוזה שלו. אבל מעבר לזה, דור תשח, ואפילו הספרות העברית החדשה, אגי מישול, סבינה מחסג. אז מוסד ביאליק זה מוסד שמכוון לא לשוק האקטואלי, אלא לנצח ההיסטורי. ואתה יושב ראש? אני יושב ראש. עכשיו ככה, המוסד בנוי מקורטוריון של אנשי מדע, שמתחלקים לוועדות, שכל ועדה קובעת בתחומה, היא מאשרת אם להדפיס או לא, ודירקטוריון של אנשי ציבור שאחראי לניהול הכספי. ואני היושב ראש של שני המוסדות, יושב ראש הדירקטוריון ויושב ראש הקורטוריון. הדירקטוריון מתכנס לעתים די קרובות, כי יש תמיד בעיות כספיות. קודם היה רק תקציב מההסתדרות הציונית, ואמרתי להם תמיד, אתם צריכים להמשיך לתרום, כי הציונות היא צירוף של הרצל ואחד העם. הרצל דיבר על עלייה, על חיסול הגולה, אחד העם דיבר על מרכז רוחני תרבותי. אז מה נשאר לכם מאחד העם? מוסד ביאליק. הספרות העברית, המורשת היהודית, וגם ספרי מופת,
מהגות העולם, מהמשוררים של יוון ורומא, הקלאסית עד קיינס ותורת ההתפתחות. האבולוציה, כן, דרווין. אז זה התפקיד שלי, גם יושב ראש הקורטוריון וגם יושב ראש הדירקטוריון שדואג לתקציב, כן. מה שרציתי להגיד, ששכנעתי את משרד התרבות, היה אז בייגה שר אוצר, וסלי מרידו, יושב ראש ההנהלה הציונית, שגם משרד התרבות יתחיל לתרום למוסד ביאליק. כי בעצם, אם היינו אומרים שנגמר זמנה של ההסתדרות הציונית, הכתובת הייתה משרד החינוך והתרבות. וזה באמת המקור העיקרי היום, יותר מאשר התנועה הציונית. זה מ-2002 אתה שם? יכול להיות שאפילו קודם. כי מי שממנה את היושב ראש זה יושב ראש ההנהלה הציונית. וכששמחה דיניץ היה יושב ראש, הוא כבר רתם אותי למוסד ביאליק, למרות ש... הייתי כאילו יושב ראש של תנועה פוליטית מסוימת. אז זה מוסד ביאליק. כן, זה מוסד ביאליק. המוסד השני שאני יושב ראש, ושיש בו את התוכן התרבותי, רוחני, קרא לזה שתרצה, זה יד טבנקין. שהוא שייך לתנועה הקיבוצית, שיש בו ארכיון, בשלב ראשון של הקיבוץ המאוחד. אחר כך לאחרונה צירפנו את ארכיון חולדה של חבר הקבוצות, שהוא מעניין במיוחד כי הוא מתחיל באמת את ההיסטוריה מדגניה א'. הקיבוץ הארצי שומר על הארכיון שלו בגבעות חביבה, מה שהם קוראים יד יערי. כן. אבל מה שנקרא תק"ם, הייחוד של... קיבוץ המאוחד. קיבוץ המאוחד והאיחוד, שהאיחוד הוא איחוד של, של מפאי הקיבוץ המאוחד וחבר הקבוצות. אני נותן לך רעיון, סתם בסוגריים, מאמר שמשוייך למאיר יערי, אבל נכתב בעצם על ידי אחיו, משה יערי, נקרא בראש ובראשונה ידיים. ידיים, כן. אז עכשיו תגידו שתי הידיים מתחברות ותחברו את גבעת חביבה עם יד טבנקין, ואז הכל יהיה בסדר. כן, אוקיי, בינתיים, בינתיים שומרים על עצמאות. כן, כן. זה בסדר גם. והצילו את קרן חבצלת בהסדר הקיבוצים. כן. אז יש קרן שמממנת גם את השומר הצעיר בעולם, ו... גם את יד יערי לפעילותיו השונות. אבל הארכיון הוא באמת מעניין, לא רק מפני שהוא ארכיון של התנועה הקיבוצית, אלא מפני שהוא ארכיון של תנועות הנוער. החלוץ, הבונים דרור, המכבי הצעיר. כל התנועות שצמחו בגולה והקימו בעצם את התנועה הקיבוצית. עכשיו, גם התנועות הישראליות הן ביד טבנקין. Yeah. מחנות עולים, הנוער עובד, תנועת הצופים, הארכיון של הסתדרות הצופים, העברים הוא ביד טבנקין. Yeah. תוסיף לזה אישים, כמו בן אהרון, גלילי, גללון. טבנקין. טבנקין עצמו, כן? Yeah. אז זה ארכיון מאוד מאוד רציני, מאוד מאוד חשוב, והוא קולט, היום הוא קולט גם את החומר האקטואלי, ‫של התנועה הקיבוצית הכוללת. ‫עכשיו, על בסיס הארכיון, ‫אנחנו עושים מחקר, ‫גם חוקרי יד טבנקין, יש חבורה, ‫וגם כל חוקר מהאוניברסיטה ‫שרוצה לעשות עבודת מחקר, ‫מוזמן, מקבל את הסיוע. ‫אחר כך חלק מהמחקרים ‫אנחנו מוציאים לאור, ‫בעיקר מחקרים על התנועה הקיבוצית ‫כשלעצמה, בין שהם היסטוריים ובין שהם סוציולוגיים, מבעיות כלכלה עד בעיות מגדר. ועל בסיס ההוצאה לאור מתקיימים גם ימי עיון ודיונים.
גם כנס חוקרי הקיבוצים. זה כבר נעשה יחד עם יד יערי, כן. הכנס של החוקרים. עכשיו, אנחנו לאחרונה הקמנו ביד הבנקין גם מוזיאון, שאנחנו קוראים לו מוזיאון החלוציות, שמנצל את הנכסים הפיזיים, כרזות, דגלים, צילומים, וזה מושך קהל חיצוני, וגם קרבנו למוזיאום את התנועות הבוגרים של תנועות הנוער. עשינו עכשיו תערוכה של קלוסובה, חוות ההכשרה של קלוסובה, הרגענו את החומר, גם מגבעת השלושה, מה שנשמר ומה שישנו בארכיון טבנקין. אז זה פעולה מאוד מגוונת, לא סתם פעולה ארכיונאית של מיון ועכשיו דיגיטציה, כי קיבלנו ממשרד ראש הממשלה, מתקציב המורשת, כספים לדיגיטציה של החומר. אז זה המוסד השני, שאני שם גם יושב ראש. מה עם פרסי ראש הממשלה לספרות? אז זהו, אז בשלב מסוים ביקשו ממני לעמוד בראש פרס ראש הממשלה. אני החלפתי את ישראל קרגמן, שהיה חבר כנסת, כן. יושב ראש ועדת הכספים. ממפאי עוד. ממפאי, מאטה, פועל אטה, שהגיע כן. להיות יושב ראש ועדת הכספים. עכשיו, הפרס הזה נוסד על ידי לוי אשכול, ביוזמה מצד אחד של ישראל כהן, שהיה אז יושב ראש אגודת הסופרים, כן. מסאי, עורך הפועל הצעיר, ומצד שני, ארן ואנוכי, ארן כשר חינוך ואני כסגנו, אמרו שצריך לסייע לסופרים, לתת להם שנת התפנות, וניתן כל שנה מספר פרסים, מספר מלגות יצירה. הלכנו לאשכול ואשכול אמר קדימה, ולפי הנוסחה של הדורות הקודמים, הענקים שלנו, הוא אמר, אנחנו נקים קרן, שמפירותיה לנצח נצחים, יהיה לכם כסף להעניק את את הפרסים פעם בשנה, דובר אז על שלושה פרסים. במשך הזמן הגדלנו את מספר הפרסים. שכנעתי תמיד או את שר התרבות או את ראש הממשלה, שאנחנו מקבלים כל שנה איזה 200-300 בקשות, סופרים ראויים, והם כותבים על מצבם הסוציאלי הקשה. כי לפי התקנות, הפרס הוא עבור איכות ספרותית, אבל אם יש שני מקרים שאחד הוא במצוקה, אז מעדיפים את הסופר שבמצוקה. והפרסים גדלו ל10 פרסים, אחר כך ל14, ואפילו מתן וילנאי, שהיה שר תרבות, העלה ל18. אמר, חי פרסים. ואז הקרן המצומצמת הזאת לא הספיקה. והבאתי להכרעה שתקציב משרד התרבות מממן את כל הפרסים, ומה שנשאר מהקרן יהיה קרן לסופרים במצוקה, מתן בסתר. זאת אומרת, מה שקובע זה המצוקה. ואני ומירון איזקסון, כאחד הנאמנים בוועד הנאמנים של הפרס, אנחנו מחליטים על איך להיענות לפניות של הסופרים במצוקה. אין על זה פרסום כמו לפרס ראש הממשלה, שמבקשים תציגו מועמדות וכדומה. זהו, אז זה המוסד השני. כן, ועכשיו, היות ואשכול הקים את הפרס, והיות ועל אשכול לא הקימו חוק כמו על בן גוריון
בן גוריון אני התחלתי. כן. ואחר כך על בגין ועל רבין, והדבר המוזר על רחבעם זאבי, יש חוק כן. שצריך לדבר עליו בבתי הספר. היות והוא נהרג, כאילו, על קידוש נרצח, השם. נרצח. כן, נרצח, אז חשבו שזה... אבל אין על שרת ואין על אשכול. אז החלטנו שנקרא לפרס ראש הממשלה, פרס על שם לוי אשכול, וכל שנה אני מדבר עליו, מזכיר את תרומתו. ויש לי ועד נאמנים ששר התרבות ממנה, אבל לפי התקנון, חלק מוועד הנאמנים הם סופרים בעצמם. זה מתחלף כל שנה. לא מתחלף כל שנה. אפשר להחליף, אבל טוב שיש פה קביעות לאורך שנים. אז זה המוסד השלישי. הרביעי, הייתי אומר, בית יציב. בית יציב בבאר שבע. הוא קם כאחסת תנועת נוער לשרת טיולים של בתי ספר לאזור הנגב. אפשר שם ללון במסגרת הטיול. והמעניין שהוא קם כיוזמה משותפת של עיריית באר שבע, כאשר דוד טוביהו היה ראש העיר, ושל המרכז החקלאי שעמד בראשו אברהם הרצפלד. והם יחד החליטו להקים את האכסניה הזאת, שתוכל גם לשמש מרכז סמינריוני לאנשי התיישבות, לאנשי העיר, ובנו אכסניה שנותנת אוכל, לינה, וחדרי כיתות. כן, וחדרי כיתות. קראו למוסד הזה בית יציב, על שם יצחק יציב, שהיה בין היתר עורך דברי לילדים, סופר. כן. אשתו הייתה פעילה, מרי יציב, והוסכם שיקראו לזה בית יציב. הוא היה איש באר שבע? לא. לא, אבל זאת הייתה הנצחה שארצל מאוד רצה בזה, וטוביהו קיבל. כן. זה בית... שם יפה, בית יציב. אז זה בית יציב. עכשיו, מה שקרה במהלך השנים, זה שכשמשרד החינוך, בעקבות דוח ועדת שנהר, עליזה שנהר, התבקשה להציע איך נלחמים בבורות של החינוך הממלכתי בענייני מורשת יהודית. אז הקימו ועדה בראשותה, והיא הגישה המלצות, היא אמרה, מורשת יהודית זה לאו דווקא דת, אם כי הדת היהודית היא חד לאומית, והעם היהודי הוא חד דתי, אבל יש מורשת יהודית חשובה שאסור שיהיו בורים, לא מספיק שיודעים תנ״ך ויודעים את ביאליק. מה עם כל מה שבאמצע, המשנה והתלמוד והקבלה וההלכה בכל הדורות? והציעה המלצות מה ללמד ואיך ללמד בחינוך הממלכתי. ואז אמרו צריך השתלמויות מורים, ורובינשטיין היה שר החינוך, ושושני היה המנכ״ל. הם אמרו נקים מרכז להשתלמות בבאר שבע, בבית יציב. יש שם תנאים, וזה מתאים שלומדים את המורשת היהודית בעירו של אברהם אבידו. ואז ביקשו ממני להיות יושב ראש ועדת ההיגוי של המרכז להשתלמות מורים. היו באים להשתלם מורים, מנהלים, מפקחים. וזה אחד הדברים הנוספים שנוסף לבית יציב. לא רק קורסים של המפעלים או של ההתיישבות, שבית יציב הוא רק אכסניה. פה נקים צוות שיהיה קבוע של מורים,
משרד החינוך נתן לנו מנהל, עשינו הסכם עם מכללת קיי של הכשרת מורים, שיתנו את הגיבוי האקדמי, והוקם מרכז להשתלמויות מורים בלימודי יהדות. ואני התבקשתי להוביל את זה. אני לא זוכר אם קודם כבר הייתי עם ראש בית יציב, או אחר כך היה יושב ראש בית יציב היה, שוב פעם עניין השמות, אלי מויאל, חבר כנסת, פעיל ציבור בהסתדרות, שהוא הלך לעולמו, כן, איש באר שבע, מזכיר מועצת פועלי באר שבע. כשהוא הלך לעולמו, אז ביקשו ממני לעמוד בראש בית יציב, ואמרו, תמשיך בעניין המרכז להשתלמויות מורים. יפה. עכשיו, שלב מסוים בהתפתחות בית יציב הוא המשבר בהתיישבות, שהמרכז החקלאי מחליט למכור את חלקו בבית יציב, ואז את חלקו של המרכז החקלאי רוכשת קרן רש"י. קרן נדיבה של יהודים מצרפת, חבר'ה שעוד תרמו לקור בדימונה, ו... לחינוך. והם עוסקים בתחומי חינוך, כן. חינוך מדעי, קודם בנגב, עכשיו גם בנגב, גם בגליל. היושב ראש צריך להיות מוסכם על שני הצדדים. כך אני הייתי מוסכם על ידי העירייה והמרכז החקלאי, וגם על ידי העירייה וקרן רש"י. רק שקרן רש"י ביקשה לא 50-50 אחוז, אלא שיתקבל 51 אחוז. שלא הפוליטיקה של עיריית באר שבע תשחק פה תפקיד. אם צריך להחליט, יש להם רוב. הדבר הגדול שקרן רש"י עשתה לבית יציב, מעבר לזה שעזרה עוד לבנות... מי זה שם, אלאלוף? היה אלי אלאלוף המנהל, ויש בני המשפחה, משפחת לבון מצרפת, שהיו בדירקטוריון של הקרן בכללותה. מה רציתי להגיד? הדבר הגדול שהם עשו. הדבר הגדול כן, שהם כן. עשו. הם התחילו לטפח חינוך מדעי, מה שקראו מדע רום, מדע דרום. וזכו במכרזים של משרד החינוך גם בתחום מדעי הטבע, שזה היה מאוד מאוד חשוב. גם היו פעילים בהזנה וכו' וכו'. והדבר הגדול שעשו לאחרונה, שהם הקימו מוזיאון מדעי ברמה הגבוהה ביותר, ברמה בינלאומית, על יד הקמפוס של בית יציב, יש עוד חצר עם בניין אוטומני, שהיה בית ספר לילדי הבדואים, ועם הקמת המדינה היה בית החייל. לא יודע אם אתה מכיר את המבנה האוטומני הזה. שמרו עליו, והאידיאל הוא לשמור עליו. בתוכו יש תצוגות, ונבנה עוד מערכת של בניינים שקועים די באדמה, כדי לא להאפיל על המבצע השימור של הבית האוטומני. וזה מוזיאון מדעי ברמה בינלאומית, הם השקיעו שם 17 מיליון דולר. היה חסר להם עוד 5 מיליון, ואז רתמו את משפחת קרסו, ועשו ג'סטה, אמרו, נקרא למוזיאון מוזיאום קרסו, ולקמפוס שכולל את המוזיאון ואת בית יציר, קמפוס לבר. וזה מוזיאום בלתי רגיל שבאים אליו עכשיו תלמידים ואנשים שבאים לבקר בבאר שבע. ואתה עומד בראש... אני עומד בראש בית יציב. יפה. אז זה דבר באמת גדול, ואנחנו מלמדים שחייה, ויש לנו מרכז אסטרונומי שמסתכל על הכוכבים. הקמנו יחד עם האוניברסיטה, קרן רש"י הקימה בניין פיזיקה. לאוניברסיטה תרומה. ובבניין הזה הוקם מרכז על שם יגאל
רמון, אילן רמון. אילן רמון. שגם כן מכשיר תלמידים בלימודי המדעים. כך שזה פעולה בלתי רגילה, רחבה, מסועפת, שקשורה לבית יציב. מה אנחנו עושים? אז אני ממשיך. לא, אבל תגיד לי עכשיו, לפני שאני... אתה רוצה לרשום את כל המוסדות? אני רוצה לרשום, כן, מה ש... עוד שניים, שלושה. שאתה... אז... את היתר תגיד רק בשמות. אבל... אז האוניברסיטה? אוניברסיטה... שם אני סגן יושב ראש הוועד המנהל. אוניברסיטה בבאר שבע. בבאר שבע. כן. ויושב ראש הוועדה לסטודנטים. כן. עכשיו, יש מקומות שאני חבר. למשל, תיאטרון באר שבע, אני חבר הנהלה, אני לא יושב ראש. כן. איפה עוד אני חבר ולא... בתנועה הקיבוצית, אתה... לא, יש ארגון שנקרא עמותת הנבל והזמיר. זה מה שקראו פעם הזמריה, אבל אנחנו עושים גם... זמריה עולמית וגם תחרויות נבל בינלאומיות. זה מעניין. זה הזמריה. שם יושבת ראש היום היא קולט אביטל ואני חבר הנהלה. מה עוד? זרם השיתופי יש לך עוד? כן, אבל זה לא המוסדות של תרבות חינוך והנצחה. אני רוצה... לא, ונדבר על זה גם המילים גם כן. אז עם ראייה, מה יש עוד? מועצת מכון מורשת בן גוריון. אני חבר במועצה. טוב. טוב, אנחנו... בלי שאני בהנהלה. אנחנו נדבר על באר שבע. על האוניברסיטה, זה דבר חשוב מאוד. כן, האוניברסיטה, על עמותת הנבל והזמיר, ואת התיאטרון באר שבע ומורשת בן גוריון, תזכיר בכמה מילים, ואז נלך לאכול צהריים. בסדר? ארבל. מה שאתם חברים. אז יאללה, תפתח את ה... אתה פותח? אני עובד כל הזמן. אז לגבי אוניברסיטת באר שבע, מה תפקידך? התפקיד שלי הוא סגן יושב ראש הוועד המנהל. יש באוניברסיטה סנאט שמורכב מאנשים אקדמיים, ויש נשיא או נשיאה שנבחר על ידי חבר הנאמנים של האוניברסיטה, שמורכב מאנשי ציבור ומתורמים מכל העולם. הנשיאה והמנכ״ל שלה כפופים לוועד מנהל ציבורי. ונוצר איזה מנהג שתמיד היושב ראש מגיע, נקרא לזה, מהמרכז, מהצפון, לא מהגליל, אבל מתל אביב. ואני סגן נצחי. אז זה היה אצל חיים צדוק, זה היה אצל דוד ברודט, זה היה אצל, מה שמו, יאיר, זה עורך דין מירושלים, שכחתי את שם המשפחה שלו. ואני ממשיך להיות סגן קבוע, כבר המון שנים. אבל אני עומד גם בראש ועדה לענייני סטודנטים. יש ועדת כספים ויש ועדת ביקורת ויש ועדה לענייני סטודנטים. אז אני מטפל במעונות, אני מטפל במלגות, ואני עוזר להם כשיש להם מריבות פנימיות. לפעמים יש מאבק או פרסונלי או פוליטי, והאגודה מתפוררת והיא לא יכולה למלא את תפקידיה בעזרה לסטודנטים, בזמן מילואים, עזרה לבחינות, חיים תרבותיים. לשמחתנו, תורמים גדולים הקימו בית סטודנט, ויש מרכז ספורט רציני. היו שם אז... הרבה מאבקים סביב מרצים שהיו... כן, זה בעיה אחרת. כאילו, זה, אנשי שמאל. זה הפוליטיקה, המחלקה לפוליטיקה וממשל, ששם היו
מה שמוגדרים כביכול פוסט-ציונים, אבל הדבר המרגיז היה שהם קראו לחרם על האוניברסיטה. האוניברסיטה שהם חיים בתוכה, מקבלים מן המשכורת, קוראים לחרם של אוניברסיטאות אחרות, לא לשתף פעולה. היה אחד, גורדון. ואוקיי, המרצים, יש להם השקפה, בסדר גמור. אתה איש אקדמי צריך, איך בובר לימד אותי, שעוסק במחקר, הוא שם את הערכים בסוגריים. לא הערכים משפיעים על תוצאות המחקר, אלא המחקר האמפירי. אחר כך אתה יכול לפתוח את הסוגריים ולהגיד, זה חקרתי ולי יש השקפת עולם, ולכן אני בדעה כזאת או אחרת. אז זה בסדר, אבל הקריאה לחרם זה היה באמת הלם גדול לכולנו. ואתה התערבת בזה? לא, אני... אנחנו נתנו גיבוי לנסיעה, אני לא דיברתי עם גורדון, הייתי רק שותף לדיוני הוועד המנהל. אז זה האוניברסיטה, ועד מנהל, זה הרבה עבודה, עוד ועדה לענייני סטודנטים, אמנם אני לא יושב ראש, אבל מעין סגן יצחי, מעין סגן יצחי כזה. כן. אוקיי, מה אמרנו עוד? עמותת הנבל והזמיר. כן, אז זהו. פה משכו אותי, כי הייתה עמותה שעסקה בזמריה, אחת לשלוש שנים, הגיעו מקהלות מכל העולם, הרבה מקהלות יהודיות, אבל לא רק מקהלות יהודיות. וזה מבצע לא פשוט. אז הם מממנים את הנסיעה, אבל בכל זאת צריך לארח אותם. בשלב מסוים באנו בדברים עם האוניברסיטה בירושלים, שיתנו את מעונות הסטודנטים לאחסן אותם בתקופת הקיץ של קיום הזמריה. בשלב מסוים האוניברסיטה חזרה בה, אמרה לא יכולים, הסטודנטים נשארים גם בחופשה. אז משכו אותי לסיפור הזה. מי שהייתה בראש העמותה הייתה אסתר הרליץ, שהייתה בכנסת, הייתה שגרירה, מאוד מבוגרת, מבוגרת ממני גם בכמה שנים. רצו גם בעצם להחליף אותה, אבל היא אינסטיטוציה שאי אפשר להחליף. העיקר משכו אותי ואני שכנעתי אותה להיות נשיאת כבוד. Okay. והבאנו את קולט אביטל להיות יושבת ראש פעילה, עם הקשרים הבינלאומיים שיש לה. בסוף הבאנו גם את יוסי פרוס, שהיה מנכ״ל okay. משרד תרבות אצל שולה אלוני, לנהל, ואיכשהו נשאבתי, אבל אני אוהב מקהלות, עדה אשתי זיכרונה לברכה, ניהלה את מקהלת האיחוד בשעתו. לא, רציתי לשאול אם זה קשור גם עם העבודה של עדה בזמנו. כן, זה היחס, אתה נהנה ממוזיקה מקהלתית. אם כבר אתה פעיל ודואג לכסף, בסוף העברנו את הזמריה לאקו. יש באקו איזה קסם מיוחד, ויש ראש עיר שנותן לנו 500,000. כן. כן, לא יאומן. עכשיו, הזמריה גם עסקה בנבל, שזה כלי מיוחד במינו, ורצינו לעודד נבלאים בישראל. אז עשינו תחרות בינלאומית וגייסנו תורם שתורם למנצח נבל מעולה. ומכנס בינלאומי כל שלוש שנים, עברנו גם לכנס שנתי של נבלאים ישראלים בלבד. מעין תחרות מי יזכה. אז זה הזמריה, עמותת הנבל והזמיר. כן. מה עוד אמרנו? יש לנו תיאטרון באר שבע. אוקיי, כן. הזרם השיתופי ומורשת בן גוריון. אז על כל אחד זה לא נקלט השיעול, זה בסדר. מותר.
תיאטרון באר שבע, כמה משפטים. כן, אוקיי, תיאטרון באר שבע, יש לי אליו יחס מיוחד, כי א', אני הקמתי אותו עוד בתקופה שהייתי סגן שר חינוך. התיאטרון והתזמורת מתוך מחשבה שבאר שבע צריכה להיות עיר תרבות ולא כל המוסדות התרבותיים בתל אביב. לתיאטרון במיוחד קראו לזה פרויקט הסגנים. היה סגן ראש עירייה בנץ קרמל. ואני הייתי סגן במשרד התרבות והרגלנו תקציב והוקם הוקמה תזמורת, הוקם תיאטרון. זה עוד לא היה זריזי היה ראש עיר או או טוביה? ב-69 לא זוכר מי היה ראש העיר. אני זוכר שעברתי עם בנץ קרמל. היה פעם זריזי. כן, כן, היה זריזי. רוב השנים היה נאווי, אחרי טוביהו. כן. מכל מקום, הבאנו אז את גרי בילו, שהיה המנהל הראשון. כשאני התפטרתי מהכנסת, ב-80, אז ביקשו ממני להיות יושב ראש התיאטרון. ואז גרי בילו אמר שדי לו מבאר שבע, רצה להיות מנהל בית ספר, בית צבי ברמת גן. ואז אני זוכר שראיינתי מועמדים ובחרתי בציפי פינס. זו הייתה בחירה גאונית. בטח, יופי. היא התחילה את הקריירה שלה פה בבאר שבע, אבל היא עשתה והתיאטרון, תיאטרון ראוי לשמו. ויש לך זמן, אני חדלתי להיות יושב ראש, אבל הם זכרו לי את זה לטובה, ועשו לי גם אירוע של איזה, אלו הם חייך. ‫הזמינו פוליטיקאים ואת המשפחה, ‫ואמרו, אבל תישאר בהנהלה. ‫אז יש יושב ראש, אשר גרינבום, ‫מתחום התעשייה, איש מצוין, ‫ואני חבר הנהלה. ‫אותו דבר מועצת מכון מורשת בן גוריון. המכון הזה הוקם על פי חוק בן גוריון שאני הבאתי לכנסת ב-1976, אחרי שבן גוריון נפטר. וזה היה הניסיון הראשון לקבוע חוק שמנציח מורשת. ולגבי בן גוריון היה ברור שזה דבר ראוי. אם אתה זוכר, דיברנו שבן גוריון ראה תמיד את באר שבע כעיר צפונית מדי. אמר אוניברסיטה צריכה להיות בשדה בוקר ובית חולים בדימונה, והוא התנגד גם לבית חולים וגם לאוניברסיטה. אז בהתייעצות עם אנשי מדע, בעיקר עם פרופסור יורטנר, החלטנו שמוסדות ההנצחה יהיו מכון מורשת לחקר הקמת המדינה ותקומת עם ישראל, עם הארכיון הגדול של בן גוריון, עם מחקרים והוצאת ספרים, וזה יהיה כמובן בשדה בוקר. ייבנה בית מיוחד לזה, וגם נקים מכון לחקר המדבר. בן גוריון היה בעד מלחמה במדבר, כי אם אנחנו לא ננצח את המדבר, המדבר ינצח אותנו. ויש כמה אתגרים במדבר, לא רק הבנה של האקלים ותכנון מבנים שמתאימים למזג האוויר, אלא שתי משימות גדולות. א', משימה של מים, איך שומרים על מים, איך מביאים מים, איך מנצלים מים. ואולי המשימה הכי גדולה זה אנרגיה חשמלית מקרינת השמש.
והחוק קבע מעבר לדברים שיהיה יום שעולים לקבר, יום זיכרון ויספרו לדור הצעיר, נקבעו שני מוסדות, מעבר לשמירת הצריף בשדה בוקר, כצריף שישמר לאורך ימים, והבית בתל אביב. עכשיו מועצת המכון מורשת בן גוריון מתמנה על ידי שר החינוך, או אם מתפרק משרד החינוך על שר התרבות, גם אנשי ציבור וגם פקידי מדינה, וכה ביקשו שאני אשתתף, אז ברצון הסכמתי. היום יושב ראש מועצת המכון זה הבן שלי. יפה. טוב. אני... עכשיו, מה שנשאר, הזרם זה הזרם השיתופי, זה סיפור אחר. כן, נשאיר כן. את זה לאחר. אולי נזכר בעוד מוסדות. בסדר. כן, אוקיי, אז בואו עכשיו, זה אחת. כן, אהרון, פנסיונר אפשר? פעיל. כן, אז יש עוד דברים, לא גורלים, אבל מחייבים תשומת לב והקדשת זמן. אני מחלק עוד פרסים, לפרס ראש הממשלה לסופרים, okay. שהוא פרס ממלכתי חשוב. במועצה האזורית שלנו אני מחלק מלגות יצירה לאנשי אומנות, על ספרות, ציור, צילום, קולנוע, מוזיקה. כל שנה אנחנו מקבלים המועצה האזורית, 30,000 ש"ח, ומכריזים על הגשת מועמדות, בודקים את הציורים בתערוכות וקוראים את הספרים. אני ועוד שתי חברות שהתמננו על ידי הנהלת המועצה, ומחלקים מלגות יצירה של בני שמעון, זה נקרא. וכמה אנשים? זה לא תלוי במספר האנשים, תלוי בתקציב. אבל בדרך כלל כשיש 30,000 זה מחולק לשלושה. יפה. כן, אלא אם אנחנו מבקשים במיוחד שיגדילו את הסכום, כי יש איזה ספר יוצא דופן וראוי להשקיע. כן. עכשיו יש עוד פרס שהוא דווקא נותן תפוקה אומנותית מיוחדת, זה נקרא פרס לאה פורת. לאה פורת הייתה ראש מנהל תרבות במשרד החינוך והתרבות עוד בתקופה של יגאל אלון, okay. והיא המשיכה לעבוד איתי ואחר כך אפילו עם זבולון עמר. והיא למעשה הייתה שרת התרבות. היא התחילה כמנהלת בכל ישראל, okay. וקיבלה להיות יושב ראש מועצה לתרבות ואומנות. אז יחד עם המשפחה אנחנו מחלקים פרס ללהקות הבימה הקהילתית של המתנסים. המתנסים מפוזרים בכל הארץ, המתנסים מעודדים להקות מחול, תזמורות, מקהלות, חברות זמר, ואנחנו עושים 4 כנסים בכל אזורי הארץ, ומשם עולים לכנס הסופי 8-6 להקות כל שנה בתחום אחר, או במחול, או במוזיקה, או בתיאטרון וכדומה. וזה נותן תנופה לפעילות אמנותית במרכזים הקהילתיים, שקוראים להם מתנסים, מרכזי תרבות, נוער וספורט. כמה תקציב יש להם? יש תקציב טוב. גם המשפחה תורמת, גם משרד התרבות וגם מרכז המתנסים. זה עשרות אלפים. יפה.
בשני המקומות האלה אני יושב ראש. אני זכרתי שהיו עוד איזה פעילויות שאני יושב ראש. עכשיו אני גם יושב ראש של מה שנקרא ורם. ורם זה ראשי תיבות של ועד ראשי מכללות. כמו שיש ועד ראשי אוניברסיטאות, ורה הם קוראים לזה. אז יש ורם, והיום יש כ-60 מכללות, גם אזוריות וגם מקצועיות, מטכנולוגיה ועד בצלל. והם התארגנו לוועד שדן בבעיות של המכללות, כדי להציג אתגרים למערכת הממשלתית, וגם ללמוד אחד מניסיון של השני. אז הם ביקשו שאני יושב ראש האספה הכללית כאיש ניטרלי. אבל יש גם יושב ראש ועד מנהל וגזבר שמתכנסים לעתים קרובות. זה התכנסות של פעם, פעמיים בשנה, לפעמים התכנסות עם שר החינוך. אז כמו שיש ורה ותת, מלאג ותת לאוניברסיטאות, יש ורם למכללות. שם אני גם כן יושב ראש. עכשיו אני פעיל גם במכון למדיניות העם היהודי. מה זה? יש דבר כזה. הסוכנות היהודית פלוס קבוצת פילנטרופים הקימו מכון מחקר של העם היהודי. מוציאים מדי שנה סקירה של מצב הקהילות השונות של העם היהודי, או סוגיות, זה יכול להיות הדלגיטימציה של ישראל, ומה העם היהודי יכול לתרום. זה יכול להיות התבוללות. בעיית ההתבוללות ונישואי התערובת. אז יש, זה, המכון הזה ממוקם בירושלים, קיבל תקציב מהסוכנות היהודית, הסוכנות היהודית בצדק אמרה, אנחנו אחראים לעם היהודי, אבל מה קורה בעם היהודי? והיושב ראש כבר הרבה שנים זה דניס רוס, איש משרד החוץ האמריקאי. לאחרונה הוא אמר, אני רוצה להשתחרר, תיקחו את אייזנשטאט. אמרנו, תהיו שניכם, תתחלפו ביניכם, אבל תהיו שניכם. כלומר, שני אנשים מאוד רציניים, אייזנשטאט עצמו כתב עכשיו ספר רציני. הוא סוציולוג. על תהליכים בעם היהודי. כן. אז גם כן, לנהל את זה, ומדי פעם יש ועד מנהל, ויש שיחות ועידה לכל העולם, כי הוועד המנהל מורכב מישראלים ויהודים בתפוצות. אז שם אני חבר במכון לתכנון מדיניות העם היהודי. ויש כמה דברים משוגעים, אני אזכיר רק, דבר אחד, זה עמותה שקוראים לה ניצחון דוד. מה זה? זה איזשהו פרופסור עולה מברית המועצות, שהוא מומחה לנוירולוגיה. יום בהיר אחד אמר לעצמו, כבר כשהוא שנים בארץ, פה יש רק אנדרטאות, רק שרידים של כישלונות, את צהל משביעים בכותל המערבי. שזה בעצם בית המקדש הארוס. כן. עולים למצדה, ששם הפסדנו. למה לא ננציח את ניצחון דוד על גוליאת? ובזה התחילה המלוכה, ובכלל דוד זה אישיות שמדברת לכל העמים. אז הוא הקים עמותה ומשך אותי אליו כדי להיעץ לו. ואנחנו עשינו תחרות על מונומנטים, ויש לנו כבר איזושהי הצעה, וזה צריך להיות מוקם בעמק העילה. עכשיו אנחנו מדברים עם נתיב הלמדי, שיתנו לנו 5 דונם, אבל צריך אישור של מוסדות התכנון, זה קריאת ים סוף לקבל. ומאיפה בא הכסף? מתורמים. הוא השיג תורמים שאמרו רעיון נהדר. יפה. וכל הדברים האלה אתה עושה בהתנדבות? כן, אני לא מקבל שום שכר, כי אני אומר שהקיבוץ שלי מקבל עבורי
29,500 ש"ח כל חודש פנסיה. מהכנסת. מהכנסת, מהיום שפרשתי מהכנסת, כן. עוד לפני שהגעתי לגיל 80 או משהו כזה, ואני צריך להחזיר לעם ישראל. אז מכסים לי הוצאות. בעיקר מוניות, כי אני נוסע חינם כחבר כנסת לשעבר באוטובוסים וברכבות. כן. עכשיו, היה עוד דבר שעסקתי בו לא מעט, אבל לצערי הוא עלה על סרטון. זה מה שקראנו עין יהודית. זה פסטיבל קולנוע לסרטים יהודיים, בנושאים יהודיים, שהבאנו סרטים מכל העולם, בתנאי שזה עוסק בעם היהודי, במורשת היהודית, בהיסטוריה היהודית, והבאנו 80 סרטים מכל העולם. שנה ראשונה עשינו את זה בתל אביב בסינמטק. מי זה עשינו? העמותה, עין יהודית. היו לי שני מנהלים, אחד כללי, עודד גיא מניר בנים, וגדי קסטל מנצר סירני. כן, אולי זה... שמעת את שמו. כן, הוא צלם. הוא קולנוען. גדי הביא את הסרטים, עודד ארגן את האירוע, צריך מקום, צריך פרסומת, צריך לדאוג לקרנות. זה סיפור לא קל, כיבוד שיהיה. כן. אז אמרתי להם, משכו אותי לזה, אמרתי יופי, אני בעד הנושא 100%, אבל לא תל אביב. אז את השנה השנייה עשינו כבר בבאר שבע. עשינו שנתיים או שלוש בבאר שבע, בבאר שבע אין מקום מתאים לעשות פסטיבל שאתה יכול לעבור מאולם לאולם באותו מקום. זה יש דווקא באשקלון. במכללה לאשקלון יש מרכז קונגרסים, יש שם אולמות קטנים, יש אולם גדול. אפשר בעת ובעונה אחת לעשות, להקרין שלושה סרטים באולמות שונים, ואנשים יכולים לבחור, וזה נמשך שבוע, 10 ימים. אז עשינו את זה כבר כמה שנים באשקלון. עכשיו התחלף ראש העיר, והם אומרים שיש להם צרות אחרות, ולא מסוגלים לעזור לנו, כי קיבלנו גם מהמועצה לקולנוע, אבל גם מעיריית אשקלון. והשנה זה כנראה לא יהיה, ויכול להיות שבזה ייגמר הפרויקט, שהוא דווקא פרויקט נחמד. אוקיי, אז זה אפשר להגיע ל-12, אני חושב. כן, כן. מוסדות שאני או יושב ראש, גם פה עין יהודית הייתי היושב ראש, והלכתי בשמם לעיריות השונות ולממשלה. אז אתה, אפשר להגיד שאתה לא פנסיונר פעיל, אלא אתה בכלל לא פנסיונר. אתה ממשיך בפעילויות. אז עכשיו יש שני דברים ציבוריים. כן. נתחיל מהדבר שכביכול הכי פשוט, כי למרות שצריך אולי להתמסר עליו, אני לא מתעסק איתו באינטנסיביות הדרושה. אני יושב ראש ועדת הביקורת של מפלגת העבודה. כשהתארגנו עכשיו מחדש, במעבר לשלי ושלי להרצוג, אמרו צריך להיות מסודר, צריך להיות מבקר, וצריכה להיות ועדת ביקורת ציבורית, והיא תבדוק אם הכספים מתנהלים כהלכה, אם עומדים בחוקת המפלגה לגבי כינוס המוסדות וכדומה. ומאוד לחצו לי ואמרתי, אני לא הולך להתמודד על תפקידים, אני מוכן, בתנאי שנמצא עוד שני חברים צעירים יותר שמבינים בזה, שיש להם ניסיון בביקורת וניסיון משפטי. אוקיי, והוקמה הוועדה, והדבר הראשון שהיינו צריכים לדאוג זה שיהיה מבקר פנים, שהוא יחדור לפרטים הקטנים ולחשבונות. בינתיים הקפנו את זה, זה נולד לא מזמן, כי אמרנו, לא נתערב
ארגון הבחירות, נבדוק את זה אחר כך כדי להסיק מסקנות. ושני הבחורים, זה בחור ובחורה, הם די מעניין אותם, הם באים ומסתכלים ולומדים. אז זה הפעילות הציבורית, זה לא חינוך, תרבות, הנצחה. ודבר אחרון באמת שאתה שאלת, זה המטה השיתופי. שאני בדרך כלל בא לישיבות של מזכירות המטה השיתופי, ובא לכינוסים. דיברנו, אני מאוד מחשיב שנשמור על קיבוצים שיתופיים למרות תהליכי השינוי, ואני יודע עד כמה הקשרים בין הקיבוצים מחזקים אחד את השני. אנחנו עכשיו עובדים עם בערי על פגישות משותפות, על לימוד הדדי. זה נורא מוסיף, אתה רואה שיש עוד קיבוץ ששומר שאין שכר דיפרנציאלי ואין שיעור דירות, אז יש הפרטת המזון, אוקיי. אני חושב שדיברתי על זה, שיש הבדל בין דפוסים וערכים. ואפילו הלינה המשותפת של הילדים, שמישהו חשב שזה מאפיין את הקיבוץ, זה היה דפוס מתאים לשעתו, כשאני גרתי בחדר ולא בדירה. וברגע שהחזירו את הילדים או העבירו את הילדים להורים, אז הקיבוץ נוהג לפי הצרכים, בונה 120 מטר לדור הצעיר, ולי היו 60 והגדילו ל-90. ועכשיו יהיה לי ממד, אז אני אגיע כמעט ל-100. אז זאת אומרת, הקיבוץ, גם כשהוא שינה דפוס, הוא נשאר פועל על פי הצרכים. אז אני מבחינה זאת מחשיב את זה, ואני מגיע לחשוב יחד איתם. זהו. ומה אתה חושב יהיה בעתיד עם התנועה הקיבוצית? בעתיד של התנועה הקיבוצית. כן. לא דיברנו על זה? אני חושב שדיברנו, אבל אני אחזור על זה. תחזור. ואני רוצה עוד לחזור לעוד משהו. אני מודאג משינוי ערכים, משכר דיפרנציאלי שלא כל ההכנסות לקופה המשותפת, ומשיעור דירות שמתחילים מריבות, איזה שטח ואיזה דירה, ולמי יורישו את זה? אם הבנים נשארים, אז ממילא הם מקבלים דיור. למה צריך להוריש דווקא את הדירה המסוימת שאתה גר בה? וזה עולה כסף, כי צריך חכירה אישית, ורואים אותנו כנדלניסטים. כל הצרות באות מקיבוץ שמשנה ערכים, לא דפוסים. לא שהקיבוץ הוא איזו צורה קפואה ושמרנית. אם בודקים את תולדות התנועה הקיבוצית, היא השתנתה מחברה חקלאית לכלכלה מעורבת, תעשייה, תיירות, מקצועות אקדמיים, עבודה מחוץ לקיבוץ, זה שינויים. פעם אמרו, אנחנו רק עבודה פיזיקת, עבודה חקלאית, היום לגיטימציה להשכלה גבוהה של חבר קיבוץ, ואפילו מממנים, כי גם זה צרכים. מה זה צרכים? צורכי המשפחה, מספר הילדים, צורכי הבריאות, חלילה אתה נזקק יותר לטיפול, וצרכי השכלה. אתה רוצה ללמוד לימודים אקדמיים, אז הקיבוץ דואג לזה גם לחבריו, לפי איתו, ולדור הצעיר אוטומטית. אז הקיבוץ בהחלט משתנה, אבל יש שני דברים שצריך לשמור עליהם, זה הבעלות הקואופרטיבית על הרכוש והדירות, והזכות השווה לסיפוק הצרכים השונים. אני לפעמים לא מדבר על שוויון, כי אני לא מתכוון לשוויון מתמטי. אני מנסח את זה, הזכות השווה לסיפוק הצרכים השונים. אז זה צריך לשמור, ולצערי לא שומרים על זה בקיבוצים המשתנים. ומה שאני מנסה, גם בעזרת המטה השיתופי וב דיבור במועצת תנועה,
שלפחות יעשו מס פרוגרסיבי על ההכנסות הדיפרנציאליות, ולא מצב שהפנסיונר שמקבל את ה-3,000, 4,000 ש"ח משלם 700 או 1,000 מס, ומי שמקבל 20,000 או 30,000 משלם אותם 700,000 ש"ח. זה מצב בלתי נסבל. לפחות מס פרוגרסיבי, למרות שכל אחד אחראי לפרנסתו, ויש דיפרנציאליות בשכר על פי המיקום במשק ובכלכלה. אני לא יכול לנבא אם קיבוצים יגיעו לזה. אני מעריך שמי שירצה בכל זאת להיקרא קיבוץ יגיע למס הפרוגרסיבי, ומי שלא יגיע למס הפרוגרסיבי יכול להיות ש... או יהפך למושב עובדים או לצורת חיים קהילתית רגילה. מה שאני מתנחם זה שיש דור צעיר, בוגרי תנועות נוער, שחוזרים לערכים המקוריים של התנועה הקיבוצית. אמנם לא מקימים יישובים, לא מיישבים את הארץ, אבל אני אומר, יופי, אתם לא עוסקים בגאולת אדמה, אתם עוסקים בגאולת עם, עוסקים בחינוך, בתוך העיר, בחינוך, ברווחה, בסדר. אבל יש שם רמות שונות של קומונה, ויש פה תופעה של רנסנס. אתה חושב על המוות לפעמים? לא. לא, למה לחשוב? אומר שיגיע, יגיע. אני חשבתי לעשות קצת סדר בניירת ולהעביר את זה לארכיון. כאילו, מה יהיה עם כל החומר הזה? כן. לאחר מותי, אז, אבל לא מפני שהמוות מעסיק, אלא שהגיעה שעה לשמור על הנכסים האלה, בין שהם פתקים ובין שהם מסמכים ובין שהם תמונות. אז עשיתי כבר העברה ראשונה של עשרות ארגזים לארכיון יד טבנקין. גם חומר של התנועה של הקיבוץ מתקופות של המזכירות שלי העברתי לארכיון שלנו, ואני מחכה שיגמרו את הממד. יש לי עוד ארגזים שלא פרקתי. אני בממד אשים מיטה ואשים מדפים. אז זה כאילו, אני מתלבט מה לעשות עם הספרייה. נניח, אני לפעמים חושב, אולי בית יציב, שהפך להיות מרכז השתלמות, באים ולומדים, ואולי יהיה לו... בבית יציב גם נתנו בסיס לאוניברסיטה הפתוחה. האוניברסיטה הפתוחה מקיימת את הלימוד שלה... לאזור הדרום? מאזור הדרום והנגב, בבית יציב. כלומר, הם קיבלו כיתות לימוד, ולאחרונה בנינו להם אגף יפה, גדול, שיש שם גם לובי, ואפשר לעשות שם איזה מזנון. לא מוכרחים רק לאכול בחדר אוכל. מספיק שיש מזנון קטן, אם אתה נמצא כמה שעות בלימודים שקיימים באוניברסיטה הפתוחה בקמפוס, כי הרוב זה בתכתובת. אז זה מה שמעסיק אותי, לא... למי אתה מתגעגע? תראה, אני מתגעגע לבן גוריון, ליגאל אלון ולרבין. למרות שעבדתי גם טוב עם גולדה, דיברנו על זה שפרט לדבר אחד, היא גם קיבלה כל מה שאמרתי, אתה זוכר מה היא לא קיבלה? כן. ששולמית אלוני תהיה ברשימה. Over my dead body. אבל, לא, בן גוריון באמת יחיד בדורו.
גם אם היו לי איתו מחלוקות על מעמד תנועות הנוער, על זה שאני לא רצתי לקור היתוך, ואמרתי, באר שבע היא בכל זאת לא במרכז הארץ. אז בוא נקים אוניברסיטה ובית חולים בבאר שבע. יצחק רבין, יגאל אלון, זה בכלל אדם שאי אפשר לא לאהוב אותו. שכל כוחו הוא באמת בחברות, ואיש שתמיד למד, והיום ראיינו אותי לכל ישראל ערוץ 2, אז אמרתי, צריך לזכור את המורשת של אלון בשלושה דברים. א', שומרים על מדינה עם רוב יהודי ברור, אבל יש צורך לדאוג לגבולות בני הגנה. פעם קראו לזה גבולות ביטחון, אבל אנחנו היינו מדברים על גבולות בני הגנה. יגאל אלון פירש את זה גם לגבי בקעת הירדן, ולא רק לגבי גוש עציון. חילופי שטחים, אם אפשר, אוקיי. הדבר השני של יגאל אלון זה החשיבות של החינוך. ההשקעה בחינוך היא לא מותרות, היא קובעת את חוסנה של החברה. גם חוסן ביטחוני וגם חוסן כלכלי. וגם בן גוריון בצדק אמר, אני הגעתי לחשיבות החינוך מהיותי שר ביטחון. ועשה את חוק חינוך חובה חינם של 9 שנים, עוד ב-49, לא יאומן. והדבר השלישי במורשת אלון זה אתיקה בפוליטיקה. שגם בפוליטיקה, שזה מאבק על כוח, שיש הרבה פיתויים של היצר הרע, צריך לשמור על מוסר. אז אליו אני מתגעגע, ואל רבין שהיה ראש הממשלה שלי, שתמכתי בו לאחר התפטרות גולדה להקמת ממשלה, וגם הוא ידע להעמיד את החינוך בדרגה העליונה של סדר העדיפויות שלו. אני זוכר אותך בהלוויה שלו בא, שממש דיברת בדמעות עליו. לובה. לובה אליהו. כן, כן. אז לובה באמת, נכון, חבר טוב, ממש חבר טוב, בן אדם לתפארת. הוא דחף אותי להיות מזכיר מפלגה. כן. כשהוא החליט להתפטר, הוא לא יכול להמשיך עם גולדה. יש ביניהם ויכוח אם יש עם פלסטיני או לא. הוא אמר, אתה מוכרח לקחת את התפקיד. חשוב שהדור הצעיר ייכנס לאחריות. לצערנו, לובה פרש מפלגת העבודה. אשתי זכרונה לברכה, עדה תמכה בו גם כשהוא הלך ברשימה נפרדת. כן. למרות ש... אני הייתי ראשי ורובי במפלגת העבודה, אבל לא ועשה דברים שעומדים לעד. חבל אחיש, בערד, עיר מדברית, בניצנה, מרכז חינוכי חשוב גם לדור הצעיר הישראלי וגם לנוער עולה. אגב, זה מזכיר לי ניצנה, שלא הזכרתי שמות מהתקופה של תנועת העבודה הציונית העולמית. שכחתי את דרובלס, רק עכשיו נזכרתי, שלמרות שהיה באמת בתרי בכל רמ"ח, היה נעים לעבוד איתו והיה איש קונסטרוקטיבי. אבל נוסף על כך, היו בתנועה שלנו אנשים נפלאים. היה בקרן הקיימת משה ריבלין, שנים, איש משכיל, איש רציני,
שהחזיק את קרן הקיימת בצורה הכי נכונה. והיו שני חברים מהדור הצעיר, יחי אלקת ואורי גורדון. אורי גורדון כן. זה דמות. בטח. איך הוא היה אומר? ציונות זה לא מילה גסה. והנכון שהיה לנו גם קשרים טובים עם אנשים ממפלגות אחרות, אז נזכרתי בטרובלס, כמובן, סלי מרידור. והיה גם עם הפעם, היה דוב פודר. כן. באמת, איש התמיד בעבודה הציונית, היה, כולם הקשיבו לו. הוא עוד ישנו. כן. והיה חנן, שמנמן כזה, אני לא זוכר את שמו. חנן כהן, מעין השופט. כן, מעין השופט, נכון. אז חנן ופודר היו הצמד שהוביל, שהוביל את, את מפ"ם, או את מרץ. טוב, אנחנו לקראת סיום. סיום, כן. 2.5. איך היית רוצה, מה... שאלה, אני לא יודע אם אפשר לשאול אותה ככה, אבל מה היית רוצה שיזכרו ממך? שאלה רצינית. תראה, כותבים עליי ספר עכשיו. כבר כמעט גמור. מי כותב? רוני כוכבי מקיבוץ הזורע. דוקטור רוני כוכבי. יפה. היא עבדה על הארכיונים והיא עברה על רעיונות שעשו איתי אני בהקשר זה או אחר. אבל מה שאולי חשוב לזכור זה דברים יוצאי דופן שמלמדים משהו. נניח שנת עבודה בגיל צעיר. שהעבודה היא חלק מהמעשה החינוכי. זה לאו דווקא הכשרה לקיבוץ, זה יכול גם להוביל לזה. אבל הפסקת הלימודים בגיל 16 נובעת מזה שבית הספר מנותק מהחברה. ויש גדר בינו ובין החברה. ולא תמיד יודעים איך להכין את הדור הצעיר שלומד לאחריות לחברה שלתוכה הוא צומח. אז הרעיון שבתוך מערכת החינוך יש שנה של עבודה, של מפגש עם הנוף, עם ההתיישבות, זה רעיון שאפשר לחזור אליו תמיד. אנחנו היום דיברנו על אלמנט אחר של ויתור על מקום בכנסת, שיכול היה להיות ויתור לאורך ימים. כן. זה רק תוצאה של הישג מרחיק לכת של מפאי בכנסת הרביעית, אבל תקף הייתה כנסת חמישית. אז אוקיי, אם אתה יכול לתרום לאו דווקא במשימה הפוליטית. אלא בוויתור. אלא בוויתור, אז לא צריך להצטער על זה. עכשיו, אני קיבלתי ברצינות את הסיסמה של בית ספר ריאלי. בית ספר ריאלי הייתה לו, היה לו סמל עם בית הספר, הבניין. וסיסמה והצנה הלכת. כן. זה אמנם בא ממיכה, והצנה הלכת עם אלוהיך. אבל זה הצנה הלכת עם חבריך, הצנה הלכת עם החברה שאתה חי בתוכה. וגם אם אתה תורם, אתה לא יחידי, ואתה לא כל יכול. עכשיו, מה שהייתי רוצה שיבינו, זה למה עניין החינוך הוא דבר מורכב, שמחייב אחריות והשקעה ותשומת לב. כי החינוך קשור בשלושת ממדי הזמן. קשור לעבר ומנחיל מורשת שהצטברה במהלך הדורות.
יש מורשת מדעית שצריך לטפל בה, להנחיל אותה בצורה מסוימת. יותר ללמוד איך לומדים, יותר להבין מה זה חוק, מאשר לזכור בעל פה דברים שמתיישנים. אבל יש מורשת ערכית, אידיאולוגית, תרבותית, שצריך להנחיל אותה לדור הצעיר, גם אם מותר לבקר אותה, ולבדוק אותה ולברור מתוכה. עכשיו, החינוך קשור לממד ההווה. הילדים צומחים לתוך חברה, לתוך מדינת ישראל, לתוך מדינה בהתגבשות, במאבק. אז צריך להכין את הדור הצעיר. זה לא רק להכין אותו לצהל. זה גם חינוך מקצועי, זה גם חינוך טכנולוגי, זה גם הבנה באזרחות, בדמוקרטיה. ויש ממד העתיד. העולם משתנה בקצב מסחרר. הידע המדעי מכפיל את עצמו כל כמה שנים. הטכנולוגיה משנה פניה. המבנה הכלכלי התעסוקתי משתנה. יש מקצועות שלא צריכים כבר אותם יותר, ויש מקצועות נדרשים יותר ויותר. מערכת החינוך צריכה להכין לעולם שלא יודעים מה הוא יהיה בדיוק, אבל חייבים להתמודד עם השאלה, לעסוק בעתידנות. אולי נטעה, אבל אי אפשר לא לעסוק בזה. עכשיו, מערכת החינוך היא מורכבת ומסובכת, מפני שהיא עוסקת בשלוש תת מערכות שקשורות זו בזו. א', האישיות של האדם, שהיא גם כן לא רק מערכת פיזית, היא מערכת רוחנית, היא מערכת אינטלקטואלית, היא מערכת של הזדהות עם ערכים. היא מערכת של מיומנויות, של כישרונות, אומנותיים, טכנולוגיים. אז אתה בחינוך צריך לטפח את האישיות, את הפוטנציאל. עכשיו, מערכת החינוך קשורה במערכת השנייה, social system, המערכת החברתית. אתה צריך להכין את התלמיד לחברה, זה דיברנו גם בממד ההווה. כן. ויש המערכת השלישית, זה התרבות, שמורכבת ממדע, מאידיאולוגיה, מפילוסופיה, מדת, וצריך שהדור הצעיר יהיה מודע אליה. אז זאת משימה אדירה, בעיקר שאנחנו אומרים שנגמרו שיטות שאפיינו את החינוך לאורך ימים. פעם הייתה שיטת האליטה. מי למד? בני עשירים, בני מיוחסים. האחרים לא נקלטו בחינוך, ודאי לא בשלבים הגבוהים של החינוך. עד שהגיעו לידי מסקנה, אבל גם מבני עניים תצא תורה, יש כישרונות גם אצל בני המעמדות הנמוכים. כן. אז בואו ניצור מערכת כישרון, שנפתח את הכישרונות. מי יגיע שלבים הגבוהים המוכשרים. ואנחנו היום אומרים, לא שיטת אליטה, לא שיטת כישרון, אלא שיטה דמוקרטית, חינוך פתוח לכל בני החברה, ללא הבדל מוצא שכבתי וללא הבדל כישרון. זאת אומרת, מכל ההיבט, אתה רואה עד כמה החינוך הוא חשוב. דבר מורכב. מה לבני המשפחה היית רוצה לומר? מה היית רוצה לומר לבני המשפחה שלך? תראה, בני המשפחה זה כבר שלושה דורות, בנים, נכדים ונינים. בסך הכל אני יכול להגיד שאני שבע רצון מהדור הצעיר. יש מי שבר תושייה יותר, יש מי שבר תושייה פחות, אבל כולם חדורים תחושה של מחויבות גם לחברה, אם זה לקיבוץ, אם זה היה לצהל, אם זה למדינת ישראל, ולא רק האגואיזם בהתגלמותו. מה שאני מאחל זה בריאות ואריכות ימים. יופי. כדי למלא את החיים בתוכן ובאתגרים. כן.
ולסיום, אם היית צריך לבחור שיר אחד שמבטא אותך, איזה היית בוחר? אוה. אם הייתי צריך לבחור שיר אחד. הייתי אומר, שחקי, שחקי על החלומות, כן. זה אני יכול למשח. כן. כי האמינה גם באדם, גם ברוח או רוח אז. עד שיבוא, האמין בעתיד, שיביא גם את השלום. כן. זה באמת ש... זה דרך אגב לא בעיה מסיים ככה את ההצהרות שלו. שחקי, שחקי על החלומות. זה אני החולם שר, שחקי כי באדם אמינה, גם ברוחו רוח אז. שחקי כי באדם אמינה, גם ברוחו רוח אז. יופי, אז תודה רבה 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 על... 8 או 9 רעיונות. אוקיי. אז סיימנו היום, יופי. כן, שמילאו אותנו בהרבה הרבה רוח ותקווה. ונאחל לך, כמו שאתה אומר, עוד הרבה ימים טובים ובריאות ואושר. תודה רבה.